כעת אני שמחה להזמין את פרופסור אבשלום אליצור. אבשלום הוא פיזיקאי ובעבר מרצה לפסיכולוגיה באוניברסיטת בר אילן. מחקריו מוקדשים ליריעה רחבה מאוד בתחומי הפיזיקה, הביולוגיה, הפסיכולוגיה והפילוסופיה. הוא פרסם מאמרים רבים על הקשר בין פסיכואנליזה ודת. אבשלום שימש כמרצה בכיר, יועץ ומנהל מרכזי מחקר באוניברסיטאות ברחבי הגלובוס, עורך כתבי עת מקצועיים רבים בתחומי מחקרו, ונוסף על כל אלה, הוא גם יושב ראש ארגון מכנף דרום לציון, העוסק בעליית יהודי אתיופיה לישראל. בין ספריו של אליצור, פני ולפנים עיונים פסיכואנליטיקאים במקרא וביהדות, שזכה לתעודה רבה, אבשלום מלכת להרצאה קצרה בשם מבכי עשיו אל האתיולוגיה של הרוע בשירי ביאליק. אבשלום, בבקשה. שלום לכם. טוב להיות איתכם כאן. אנחנו חגגנו השבוע 71 לאחת המנטוריות של הפרויקט הזה, לרחל אליאור, קודמתי הנערצת. וכפי שאתם יודעים, רחל עוסקת בתפקיד לא פשוט, בתפקידה כחוקרת יהדות והיסטוריונית. וזה תמיד שאלה שאנחנו צריכים להתעמת איתה כשאנחנו עוסקים במורשת, כמו שבן יהודה עושה. בואו נודה על האמת, האנושות, ההיסטוריה, זה לא איזה כיף גדול. יש בה הרבה רוע, הרבה דברים חמורים, נוראים, ואני חושב שכיום אנחנו גם מדי פעם נדהמים לראות כמה אבותינו עד לפני דור הסכינו עם דברים שבינינו כיום הם מזעזעים. רחל אליאור עוסקת במעמדה של האישה, והיהדות בעניין הזה לא יותר טובה מעמים אחרים. מחצית האנושות על פני רוב ההיסטוריה האנושית הוקטה, בוזתה, נרצחה, נאנסה בצורה שלא תאמן. ואני בעיניי תמיד מעורר הערצה, היכולת הזאת לאהוב מורשת, ובו בזמן לא לפחד לומר כמה רעים היו הדברים בה, כולל דברים שנחשבים לבשר מבשרה ולחלק ממנה. זה תמיד מזכיר לי צד נוסף ביהדות, בכל תרבויות העולם, אבל גם ביהדות, שאנחנו לא כל כך רוצים לשים לב אליו, ואני, בגלל איזו רגישות מסוימת לנושא, אני חושב שפרויקט בן יהודה חידד את זה אצלי מאוד. זה הנושא הלא פשוט של מכות לילדים, של התאכזרות לילדים. התעללות בילד כמו התעללות באישה, כמו עבדות, כמו כל כל כך הרבה מאפיינים פסולים אחרים של החברה האנושית, הייתה ולצערנו עוד קיימת בכל כך הרבה מקומות. המיתוס שלנו מתחיל בעקדת יצחק, סיפור מזעזע. אני תמיד חושב על הצמד הזה, הסבא והנכד, ישעיהו ליבוביץ', שבעיניו העקדה זה הסמל הכי נאצל למונותאיזם הצרוף, והבן שלו, יורם יובל, ייבדל לחיים ארוכים, שפעם אמר לי בגיחוך, אם קראת את ספר בראשית, הגעת לעקדת יצחק ולא התמרמרת, אל תבוא בטענות על שום דבר אחר שיבוא בהמשך. וזה באמת הדבר שאיתו אנחנו צריכים להתמודד. זה חלק מהמסורת שלנו, זה חלק מהיהדות, זה חלק מההיסטוריה שלנו. בפרויקט בן יהודה אני נדהמתי פעם אחר פעם לראות את הנושא הזה של מכות לילדים, כמה מהסופרים שלנו שלא פחדו לתאר את זה. בין הסיפורים הבודדים של שלום עליכם שנכתבו בעברית, זה הסיפור על בת המלמד שהוא התעלל בה, זה תמיד על גבול, האם זו הייתה התעללות מינית או שהוא סתם עיקה אותה והפך אותה לנכה, אבל הלב מתפלץ, שלא לדבר על הקטע בטופלת וטוריטו, שילד שאומר תף במקום כף, מה עושה המלמד? שם לו יתד בין השיניים ואומר לכל הילדים לירוק לו בפה, אנחנו מתפלצים, פעם זה היה חלק מהמורשת שלנו. ביאליק, התינוק החמוד הזה, מספר על, אני מנסה לחשוב בין כמה יכול להיות פעוט שרואה תפיחה בקיר, ואומר, והוא רעב, אז הוא אומר אולי יש כאן שד, ואם אני רק אנקוב בו פעם באיזה מסמר, אולי יצא לי חלב, והוא מנסה לנקוב וטח יורדת עליו סתירה. עכשיו אני מנסה כל פעם, אני מודה שאני... אני מתחלחל, אני מנסה לדמיין כמה קטן צריך להיות ילד כדי לחשוב שיצא לו חלב מהקיר, ואיך האנשים האלה העזו להקות את הילד, איך הם מקים ילדים בכלל. אז זהו, בזמן שנותר לי, אני רוצה לחשוב על שני דברים שנראים לי איכשהו קשורים, אולי לא. אחד, זה סיפור אחר של התעללות בבן.
וזה לא רק עקדת יצחק, עקדת יצחק היא זוועה בפני עצמה, אבל אני הולך דור אחד בהמשך, כי אם יש דבר שבולט בספר בראשית, זה שהכלכלה של יחסי הורים וילדים עוברת, ואפשר לראות את הגלגולים שלה חוזרים על עצמם בדיוק, לראות איך הורה עושה עם ילדיו בדיוק את השגיאה שעשו הוריו איתו. והנה יצחק שלנו, שכמעט שחטו אותו, ואת אח שלו זרקו שם למדבר, שהוא כמעט מת בצמא, ועסקתי בזה הרבה. ועכשיו יש לו שני ילדים, והילדים גדלו, והנה כתוב, ויהב יצחק את עשיו כציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. אנחנו מתחילים מחדש, עד ליום ההוא שבו קורה הדבר המזה, הסיפור הידוע שהוא מכונן מבחינתנו, שיעקב קיבל את הבכורה במקום עשיו. והנה, ספר בראשית מאוד ברור בעניין הזה, וגדולתו של הטקסט זה שהוא משאיר לנו מקום, גם כמו במקרה של הגר וישמעאל, כשאנחנו שומעים את הבכי של הגר, שהיא אומרת, אל אראה במות הילד, עד שהמלאך משמיים אומר, תחזיקי את הילד, יהיה בסדר. אנחנו מרגישים את ההזדהות של המחבר עם הטקסט, עם הסובל, וגם אם הוא לא זה הטוב. והנה רימו את עשיו, והנה הוא בא לתת לאבא שלו את הציד, כדי שיברך אותו, וחרד יצחק חרדה גדולה, מי איפה הבא לצוד ציד, והביא לי אוכל, ואברכה הוא גם ברוך יהיה, ברכתי אותו, ושתדע לך, הוא גם ברוך. כי שמוע עשיו בדברי אביו, ויצעק צעקה גדולה ומרעד מאוד. וחזל בעניין הזה אמרו, אתם זוכרים שמרדכי בשושן הבירה יצא וצעק צעקה גדולה ומרה? מישהו זוכר את זה שם למעלה. אתם זוכרים איך עשיו צעק צעקה גדולה ומרה. עכשיו הדבר המעניין, וזה מעט מאוד מהמפרשים עסקו בו. ויאמר לאביו, ברכני גם אני אבי. ויאמר, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. ויאמר, אחי קרא שמו יעקב ויקבני פעמיים. ויאמר, הלא אצלת לי ברכה. ואני צחק למור, ויאמר לעשיו, הן גביר שמתיב לך, ואת כל אחד נתתי לו לעבדים, ודגן ותירוש שמחתיב, ולך איפה מה אעשה בני? מה אני יכול לעשות לך ילד שלי? בואי נה, אתה אוהב אותו, אנחנו מבינים שרבקה אוהבת את יעקב, אבל אתה אמור לאהוב את עשיו, קצת הבנה, קצת משהו, שימו לב שעשיו לא אומר כך מיעקב את הברכה, ברכת, בסדר, אבל האם ברכות זה מוצר מתקלה? ברכני נה גם אני. ויאמר, אחי קרא שמו יעקב, ויקבני פעמיים, את בכורתי לקח והנה לקח את ברכתי. ויאמר, לא, אצלת לי ברכה. לא, נתתי לו את הכל. ואז הוא שוב אומר, ויאמר עשיו אל אביו, הברכה אחת לי היא לך אבי, ברכני גם אני אבי. וישא עשיו קולו ויבק. ויען יצחק אבי ויאמר אליו, הנה משמני הארץ יהיה מושבך ומיטה לשמיים מעל, ועל חברך תחיה. ואת אחיך תעבוד, והיה כאשר תריד, ופרקת אולו מעל צוואריך. אוי למברך. אוי למבורך, אוי לברכה, ואוי לזה שכבר קודם קיבל את הברכה האחרת, אוי אחד גדול. יש לי הרבה מה להגיד על זה, אבל חלק גדול מהזמן, מעשר הדקות שניתנו לי, הלכו על לתאר כמה, איזה ספרים כתבתי וכל זה, אז בואו אסיים רק במה שאני חושב שביאליק משאיר לנו, שכדאי שנביא אותו בחשבון. יש שיר אחד של ביאליק שפעם אמרתי לאסף, אני לא יכול לקרוא אותו, אף פעם לא הצלחתי לקרוא אותו, בלי להרגיש מחנק בגרון, בלי שקולי יבגוד בי. וזה השיר שבו ביאליק מתאר את אמו האלמנה, ואת הזוועה הזאת שהיא סובלת, כשהיא הולכת להיות תגרנית בשוק. וביאליק אומר, אלוהים אדירים, אני ראיתי את תת האדם הזה, אני ראיתי את חורבות האדם המלעלעות האלה, שסורטות זו את פני זו, כשהן מחטטות שם בתית, להביא קצת אוכל לביתן. אמא שלי, העדינה, הטובה, היא תהיה ביניהם, היא תשחית את צלמה, וכפי שאנחנו יודעים, צלמה של אמו של ביאליק הושחת, כי בבוא היום כשהיא לא יכלה יותר, לקחה את הילד שלה, ולקחה אותו לעיר אחרת, וביאליק הילד אומר, אל תדונו אותה, לכו ותשמעו את האם הזאת במדבר, ותראו מה היא עשתה, ותבינו שלאמא שלי לא הייתה ברירה. אז כפי שאמרתי, אני מתרגש כבר עכשיו, וקשה לי לקרוא את השיר ההוא, אבל אני רוצה לקרוא שיר אחר של ביאליק, את בעיר ההרגה, כי אני חושב שביאליק לא רק אומר מילים קשות על ההתאכזרות לילד, הוא לא רק משמיע את קולו של הילד המוכה. אני זוכר, ואולי פה
פה אני יכול להסביר את הרגישות שלי. אני מספיק זקן כדי לזכור את הגיל שבו ילדים קיבלו מכות מהוריהם, ואף אחד לא חשב שיש בזה משהו נורא. אני זוכר את עצמי מגיע הביתה פעם בוכה, כי ראיתי את חברי מוכה, ואבא ואמא שלי אומרים, גם לך צריך להרביץ ככה. זה חינוך. אז אני חושב שביאליק משמיע, ואולי זה לא מקרה שביאליק לא היה אבא, אולי הוא בחר לא להיות הורה, אינני יודע. מי שעובר ילדות כזאת ועובר מכות כאלה מעורב מסבו, אפשר להבין את זה. אבל אני חושב שלא רק בעניין הזה הוא יכול ללמד אותנו, אלא גם כשהוא מתאר, וזה במישור לגמרי אחר, את מה שקורה לזעם כבוש. כשהוא כתב את נקמת ילד קטן, עוד לא ברא השטן, הוא בעצם מזהיר אותנו, תיזהרו מילדים שסובלים, כי הם אלה שיכולים לנקום. הוא מדבר על הילדים שלנו, היהודים, שיכולים לפגוע בעם אחר, בעם שפרה בנו, שעשה בנו את הזוועות האלה. והשאלה שלי, האם הוא חשב רק עלינו, כשהוא כתב את הדברים האלה. ועמודי הבית בעירה הרגע, ועמודי הבית התפלצו בזעקת תעניה, וסמרה שערה, שערת בשרך ופחד יקרעך ורעדה, והתאכזרתי אני אליך, ולא תגעי איתם בבחייה, וכי תפרוץ שאגתך, אני בין שיניך אמיתנה, יחללו לבד צרתם ואתה אל תחללנה, תעמוד הצרה לדורות, צרה לא נספדה, ודמעתך אתה תעצר דמעה בלי שפוכה, ובנית עליה מבצר ברזל וחומת נחושה, של חמת מוות, שנאת שאול ומסתמה כבושה, ונוחזה בלבבך וגדלה שם כפתן במאורתו, והנקתם זה מזה ולא תמצאו מנוחה, והרעבת והצמאת אותו, ואחר תהרוס חומתו, ובראש פתנים אכזר לחופשי תשלחנו, ועל עם עברתך וחמלתך ביום רעם תצוונו. במילים האיומות האלה אני חושב שביאליק הוא נצר נאמן לחזל, שכשהם קוראים את הסיפור הזה על מה שנעשה, לישמעאל, לאסב, לכל האחרים האלה, אומרים לנו יום אחד זה יחזור אליכם. והדברים האלה נראים לי אקטואליים מאוד גם לימינו אלה. אולי לא דרך הכי טובה להתחיל בשנה חדשה, אבל גם זה התפקיד של מסורת. אני חושב שזה פתגם אוקראיני שאומר, החיים עוצמים את עיני המתים, ועתה המתים יפקחו את עיני החיים. אז אני רוצה לברך את פרויקט בן יהודה שאני גדל בו מאז שהוא הוקם. איזה כיף להיות איתכם ולאחל לכם המון הצלחה בהמשך. תודה רבה לכם.